כשאנחנו שומעים שמפלס הכינרת יורד לשפל חדש, אנחנו מיד דואגים למצב משק המים בישראל, אבל למרות התנאים האקלימיים הלא פשוטים, משק המים של ישראל הוא סיפור הצלחה ענק. עד כדי כך שספר שכתב חוקר ואיש עסקים אמריקאי בשם סף סיגל על סיפור ההצלחה הזה, הפך לרב מחר עולמי של הניו יורק טיימס. אנחנו אומרים שלום למרב ניר, מנהלת אגף הסברה וקיימות המועצה לישראל יפה. אתם הולכים לעשות אירוע לכבוד הספר. נכון. ולכבוד סף. ואת יודעת, אני קראתי ישראלי כבר 50 ומשהו שנה, קראתי את התחקיר לקראת הרעיון הזה, ולא הייתי מודע לזה שישראלי בעצם מעצמת על. לגמרי. בנושא מים. תסבירי לי למה. בדיוק. אז אנחנו לגמרי מובילים את הזירה העולמית בכל מה שקשור למים, לניהול מים, לטכנולוגיית מים, ולמציאת מקורות של מים. ולמעשה ישראל, שעל הנייר יש לה את כל הנתונים להיות מדינה ששוממה וצחיחה, באמצע המדבר עם מעט מאוד משקעים, אנחנו פורחים. אז אנחנו מכירים את הסיפור של התקומה הישראלית, עם כל מה שקרה, כאילו ההתיישבות לפני 100 שנה, אבל למעשה היסוד הכי חשוב... קודם כל, צריך לדאוג למים. למים, דבר ראשון באמת, ובאמת מראשית התיישבות היהודית בארץ ישראל, הדבר הראשון שדאגו וניהלו את כל ההתיישבויות, זה לפי מקורות המים. כי בשורה התחתונה, המים שיש לנו, כמות המים שיש לנו, לא אמורה להספיק, במדינות עם כמות מים כזו, יש מחסורים ענקיים במים, ופה יש לכולם. לכולם כמה מים שהם רוצים, 24-7, נכון. וחקלאות. לגמרי, חקלאות עוד פורחת. בדיוק, אז מה שבאמת ראשי ההתיישבות הבינו מההתחלה, זה שצריך למצוא מקורות מים חדשים, לנהל אותם בצורה טובה, ובאמת לדאוג ולהתפתח. ולמעשה בשנות ה-30 ככה, כמות המים ששוערה שיש כאן, אולי הייתה מספיקה למיליון, מיליון, 2 מיליון איש, וחשבו שבאמת אין סיבה... סך הכל להביא לכאן כל כך הרבה יהודים, אבל אחד הדברים שעשו מהר מאוד, זה לנהל את משק המים נכון, ולהוביל מים בצורה מסודרת, למצוא מקורות מים חדשים. אז אם ננסה עכשיו לסרטט את הנקודות שהפכו אותנו מעצמה, קודם כל זה העובדה שהמים הם משאב לאומי, אין מים בחינם. נכון. ואז גם אתה מתייחס אל זה כמשאב בסיכון. כן, אחד הדברים הכי מדהימים שיש לנו כאן את כמה חוקים שחוקקו שלמעשה המים, כל המים שייכים לכלל הציבור. גם המים בקרקעות פרטיות, גם המים בתוך המאגרים, וגם מי גשם שיורדים למעשה שייכים למדינה. היום אם אתה שם גיגית באופן תיאורטי, אם אתה שם גיגית על גג של הבית שלך, זה של כולם. המים שייכים לכולם. ולמעשה, למרות שהמשק הוא משק קפיטליסטית, ואנחנו, סך הכל יש לנו כאן כן הפרטה וכן משק עצמאי, סך הכל המים מנוהלים על ידי המדינה, עוד פעם, בדרכים שונות, לא בלי משברים, לא בלי בעיות, אבל הדרך באמת, כמו שציינת, מים עכשיו, חייבים להיות מסופקים עם מונה מים, יש מחיר למים. עכשיו, יש כמובן מפעלי מים עצומים, מוביל ארצי ועוד דברים דומים של הובלת מים מהצפון לדרום, דרום לצפון, שזה גם פרויקט חשוב וייחודי לנו. המצאת הטפטוף שמאפשרת לנו לעשות חקלאות עם מאית מהמים שאחרים מבזבזים. אז קודם כל, באמת המוביל הארצי זה פרויקט מגלומני בקנה מידה ישראלי, בהחלט משהו שעשה שינוי משמעותי מאוד באיך שאנחנו מסגשגים, כמו שדיברת על החקלאות קודם. ההשקעה בטפטוף, שזו המצאה ישראלית, גם השקעה, גם הדשנה בטפטוף, זה משהו שמאפשר לנו להשתמש בכמויות קטנות של מים. גם פיתוח זרעים וצמחים שיכולים לגדול במים מליחים, מים שנמצאים בשפע מתחת לקרקעות הנגב, בעצם מאפשרים להשתמש במאגרי מים שקודם לא היו אפשריים. ודבר חשוב מאוד זה ההתפלה. והשימוש במי ביוב ומי קולחין, שהוא הכי גבוה בעולם אצלנו. לגמרי, אנחנו משתמשים, כן, כל מי הביוב שלנו מוזרמים למפעלי טיהור שפחים, ואנחנו משתמשים ב-80% ממי השפחים שלנו, שזה, אנחנו מובילים ברמה הבא בתור אחרינו משתמש ב-20%. ספרד עם 20%, כן. ואנחנו 80%. ואנחנו 80%, כן. את יודעת, אבל... 70% זה מה שקרה בנגב, מי שפחים. לפני שקראתי את כל זה, אני הייתי בטוח שאנחנו הכי פרימיטיביים, כי אנחנו כל פעם את קוראת על התקלה בשפדן ההוא ובשפדן הזה, מלא ביוב שזורם לנחלים ולנערות, לא שיש פה נערות, ושלא קורה באירופה, מתברר שאנחנו מובילים בקטע של התיאור. לגמרי, עם כל הבעיות, עוד פעם, אנחנו לא חפים מבעיות, ועשו טעויות, ודווקא זה מה שגורם לנו להשתפר ולהיות טובים יותר, אבל עם כל זה,
כשמסתכלים אותם לאורך זמן, מבחן התוצאה מראה שאנחנו מובילים במים, שיש לנו הרבה מאוד מה ללמד את העולם, אנחנו יוצאים במדינות כמו קליפורניה, שיש להם שם בעיות קשות מאוד של בצורת, באפריקה בכלל אנחנו מסגשגים גם עם הטפטפות, גם עם מציאת מקורות מים, עם השאבות, עם כל התחום הזה, אז יש לנו כל כך הרבה ממה להתגאות, אנחנו, שאנחנו חיים בתוך המדינה וככה מסתכלים ברזולוציה מאוד גבוהה על כל הדברים הרעים, יש לנו הרבה מאוד במה להתפאר ובמה להתגאות. בסוף אני חושב שאפשר לסכם את כל השיחה שלנו בקטע כל כך ישראלי הזה של מפלס הכינרת, שזה באמת, זה מפלס מצב הרוח הלאומי. כן. והוא מבטא את היחס שלנו, ברגע שאתה מתייחס למים ככה, כגאווה לאומית, כאסטרטגיה לאומית, אז הכל מסתדר. אנחנו עוד לא אמרנו שאנחנו מספקים מים לארבעה מיליון פלסטינים, אנחנו מספקים מים לירדן. לגמרי. וזה פשוט לא יתואר. אנחנו היום מספקים, כן, אנחנו מספקים מים כמעט ליותר מ-12 מיליון אנשים, שפעם לא חשבו שאנחנו יכולים לספק מים ל-2 מיליון. חבר'ה, שתו מים וחבל על כל טיפה. לגמרי, ולא לשכוח, ולגמרי, לגמרי, שהדבר הכי חשוב זה לחסוך במים. בדיוק. עם כל הטכנולוגיה, אחרי שאמרנו את כל זה. עדיין לחסוך במים, תודה רגע מרב, תכף נחזור, עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו, ואותנו שומעים עדיין על רקע הפרידה. כן, כי מפלס הכינרת יורד, נכון, וזה נורא מרגיז אותי. נכון, לגמרי, המים בנחלים זה לא שהמצבם טוב, וחסר לגמרי מים בנחלים, אנחנו לא מזרימים חזרה מספיק, אנחנו עדיין... את זה מישהו צריך להסביר לי איך יכול להיות שיש פה מפעלי התפלה ענקיים שקמו. אוקיי. אז למה משכים לקחת מים הכינרת? יש חלק מסוים, לא שואבים מים הכינרת, אמרנו לי שואב מים הכינרת. בכלל? כבר, לא שואבים כמעט מים מהכינרת, ממש לא, צריך עכשיו להשתכן, אבל זה בדיוק העניין, לא מחזירים מספיק.